מי שאמיץ, הוא לא ממיץ. רגש שלא מדברים אותו, מתנהגים אותו. ולכן, כשהורה מגלה שהילד שלו מוחרם או מחרים, תכף נעשה את ההפרדה, קודם כל צריך לגשת ולדבר על זה עם הילדים, להיכנס לחדר, לסגור את הדלת ולהגיד, ראיתי ש, שמעתי ש, הבנתי ש. הילדים בדרך כלל ינסו להימנע, מכיוון שהילדים המוחרמים ינסו לחסוך את זה מההורים. אתה יודע, הילדים רוצים להגן על ההורים שלהם הרבה פעמים. שההורה לא יהיה עצוב, שההורה לא יכעס, שההורה לא יתערב. או שהם מתביישים בזה. או שהם גם מתביישים, ואז הם לא מספרים את זה להורים שלהם. הרבה פעמים הם באמת שומרים על ההורים. בתחושה שלהם הם שומרים על ההורים מפני הצער הגדול הזה של הדעת שהבן שלו, הבן שלהם מוחרם. אני חושב שזה גם הרגיש לי כמבוכה. גם לבוא ולזה, כאילו, זה שם אותנו במקום מאוד נמוך, כאילו, אותי מחרימים, משהו בי אולי לא בסדר, ואז אנחנו לא רוצים להגן. כך שהילדים אולי יימנעו מזה, אבל ההורים לא צריכים לוותר. שמעתי, קראתי, ראיתי בקבוצות הוואטסאפ, סיפרו לי, ואני לא מוותרת, ממש להגיד לילדים, לבן ולבת, אני לא מוותרת, ואני רוצה לדעת מה היה ואיך אני יכולה לעזור. כי זה לא משהו שאני מסכימה שהוא ימשיך. לא שיחרימו אותך, ולא שאתה תחרים את האחרים. נגעת בנקודות נכונות, כי אם אני לוקח את זה לחוגים או לגיל הרך שאני פוגש את הילדים, ילדים שלא יודעים לתמלל את הרגשות שלהם, זה ישר עובר לידיים. נכון. או ילד שמרגיש שהוא לא מקובל מספיק, הוא רוצה להוכיח על מישהו אחר כדי שיראו אותו. לפי זה קוראים מפחד בכלל. נכון. והם באמת לא מבינים את העוצמה, הם לא מבינים. זה, הם בטוב שלהם, לא מבינים מה הילד חווה. כן. באמת, אמרת נכון שכשהילדים לא יודעים, אתה מדבר עם ילדים, צעירים גם, יש בנו יצר תוקפנות. כולנו נולדנו. וברגע שלא יודעים לבטא את הצער, את הכאב, את הכעס, את התסכול, את תחושת ההפסד, ישר עובדים עם הידיים, עם הרגליים, זה באמת נטייה של כולם. והמקום שלנו כמבוגרים, להרגיל את הילדים לדבר על זה, להוציא את זה, לעשות איזשהו סוג של סובלימציה, עידון לכל הדבר הזה. אז אם אני מסכם את זה בעצם, לדבר זה הדבר החשוב. מאוד. וגם זה משהו שצריך תרגל, זה לא לדבר רק כשזה קורה. לתרגל את הילד, לתמלל את הרגשות, להגיד מה הוא מרגיש, ולמצוא רגעים נכונים ביום, לפני השינה, אחרי המקלחת. לפעמים ברכב, בדרך חזרה, מהגן או מבית ספר הביתה, בבית ספר יסודי, יש כמה דקות כאלה קטנות, לא יותר מדי ארוך, לא לחפור, אבל אז אפשר לדבר עם הילדים. אנחנו מסתכלים לילדים, ילדים תשתפו את ההורים, וההורים תדברו ותגרו לילדים שלכם לתמלל את הרגשות שלהם. נכון, מצוין. הצטרפו אלינו לשולם החדש, כי ביחד נלחמים באלימות.